ערב טוב אורחים יקרים. היום הוא יום מאוד מיוחד עבורי, שבו אני נפרדת מהילדות ועושה את הצעד הראשון בגיל הבגרות. לוקחת איתי מזוודה של חוויות, מלאה באהבה וצחוק. אני מודה על כל הטוב שיש בחיי, ומאחלת לעצמי תמיד ללכת בדרך הישר ולא לסטות ממנה. תודה לכולכם שהגעתם לכאן היום, לחגוג ולשמוח. חברים, נתרחק קצת מהבמה, חברים, נתרחק טיפה מהבמה. שם, בראשית עולם, עמדה חווה אוהבת מול אדם. עזר כנגדו, צל מצלו, ואז צועד אדם אל כיוונה של זו אשר חלם. למחאת כפיים חברים, לרגעים של אושר בלבן, כל המצלות עולם ומלואו כאן ועכשיו, אוחזת בו ביופיו הרב. שגם הוא